שלום לכולם, ברוכים הבאים לעוד וידאו בקושר פיש מרקט. היום אנחנו הולכים להראות לכם איך אנחנו מכינים בשבילכם טונה קרפצ'ו. זה בלופין טונה, זה החתיכה של הטורו, חתיכה מאוד שומנית, רואים את הפסים של השומן, זה החלק הכי טוב בדג, הכי שומני, הכי עשיר בטעם. אני מקווה שתראו מהוידאו איך זה קורה. Thank you.